ומי לחייבות טובות שגמלני כל טוב. כמו שאמר דוד המלך, טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון. אבל בד בבד, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אנא השם הושיע נא, אנא השם הצליח נא. לעמוד כאן לידכם, ברגע הקדוש הזה, במקום הקדוש הזה, ולהודות לקדוש ברוך הוא על החסדים שהוא עשה איתכם, שהוא שלח אתכם כשליחים נאמנים, ואחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, שהמקום ירחם עליהם, ויוציאם מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, ומשיעבוד לגאולה, אשתה בעגלה בזמן קריב, ונאמר אמן. הערכה רבה על כל פועלכם במהלך המלחמה, שעוד בעזרת השם נעשה ונקדש שם שמיים ברבים. אז בואו לתודה, הביאו לאדוני כל הארץ, יבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברוך הוא שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו.